בית חלומותיי, מאת נעמי שמר. עשיתי ממנו סוג של קלוז. זו מצגת מתוך קבוצת מורי מוזיקה לישראל. וכבר כתוב במצגת על מה מתאר, מה מספר השיר, על מה מתאר השיר. ואני יצרתי מחסן מילים. לכל מילה יש סמל. אני עוברת עם התלמידים על הסמלים, בבית חלומותיי ואש. אני לוקחת גם את הוו, חוץ מהמילה עצמה, ואש, וחלונות, הגפן, חרוב, הרים, חוף הים, איש אחד ויואב, ועוברת לשיר עצמו. אנחנו שוב עוברים על הסמלים רק של הבית הראשון, בלי המוזיקה בכלל. זוכרים מה זה? בית חלומותיי, נכון, אש, חלונות, יש לנו שני חלונות, חלונות. ושוב פעם מופיעה המילה בית חלומה, המונח, בית חלומותיי. אוקיי, אז מה בעצם יופיע ראשון? איזו מילה פה תופיע ראשונה? בית חלומותיי. בואו ננסה בלי המוזיקה. אז בבית חלומותיי, אשר בראש גבעה, תנור גדול אבנה, ואש תמיד תבער, וחלונות שבעה וארבעה גבוהה. בבית חלומותיי, אשר בראש גבעה. מעולה, רוצים לעבור לבית הבא? כן, לפזמון. יש לנו פה את המילה אש, נכון, ואת המילה בית, נכון, וגם היה בבית הקודם. אני משערת שהם הזכירו שזה היה בבית הקודם, אז אנחנו מתחילים מפה. אני תנור גדול אבנה, ואש תמיד תבער, בבית חלומותיי שלי, אשר אבנה בראש גבעה, וכן הלאה, וכן הלאה. את השיר הם כבר הכירו. הם נחשפו למנגינה ולשיר באמצעות ציור. יש הקלטה של נעמי שמר, שרואים ילדים מציירים על הפסנתר. אז לפני כן, בכיתת חינוך מיוחד, לכיתה קטנה, אז הם ניגשים ויש להם רק בית. ואני מבקשת מהם לצייר את בית החלומות שלהם, תוך כדי השיר. בהמשך, אני מפגש אחרי זה, אני שמה שני לוחות על הרצפה, והם צריכים שוב פעם לחשוב איך הם מציירים ציור משותף בלי למחוק אחד לשני. וזה המפגש השלישי בעצם. בהצלחה.